מהר, כך הלבוש ואס הסוס כאשר דיברתו, ועשיכם למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל גבוה מכל אשר דיברתו, ויקח הומון אס הלבוש ואס הסוס, וילבש אס מרדכי, ויתיבהו ברכוי בהעיר, ויקרא לפניו כל חיי עושה לו איש, אשר המלך חופץ ביקורוי, וישוב מרדכי אל שער המלך, והמון נדחה אל ביתוי, עובד בחפוי ראש, ויספר המון לזרש אשתוי בכל אוהבו, עץ כל אשר קראו, ויאמרו לא יכרח עמו וזרש אשתוי, אם מזרע היהודים מרדכי אשר הכי לא יצא מפול לפניו לא יסוכן לו, כי נפול תיפול לפניו, אוי דום מדברים עמו, וסוריסי המלך הגיעו וימהילו להביא אס המון